בשוק של היום, שמאוד מאוד קשה למכור דירות יד ראשונה, אנחנו רואים המון מבצעים מאוד מאוד מפתים. השאלה מה עומד באמת מאחוריהם. בטח שמעתם על הבטחות למחיר מינימום שקבלנים מציעים, או התחייבות למחיר נמוך יותר אם מחיר הדירה יורד. כל זה נשמע מאוד מאוד מפתה. השאלה מה באמת כתוב לכם בחוזה. ברוב המקרים זה צורך אמיתי של היזמים לשמור על תזרים המזומנים של החברה ולהראות את קצב המחירות של הפרויקט. השאלה איך באמת עוטפים את אותו מבצע שיווקי. הרי הם לא ממהרים להוריד את מחיר הדירה. אז הבעיה היא שחלק מהסיכון בסוף, גם אם זה כתוב בחוזה, עובר על הרוכשים. גם אם הכל כתוב מפורש בחוזה, חייבים להבין את המשמעות הכלכלית של העסקה שאתם עומדים לבצע. גם אם זה נראה לכם נוצץ מאוד. יש את הניואנסים הקטנים שחייבים לבדוק אותם, וגם בכלל את היכולת הכלכלית שלכם לעמוד באותם מבצעים מפתים. עסקאות 2080, מה שהיה נהוג בעבר, זו הדוגמה הכי ברורה. מה שנראה אז כמו עסקה נוחה בזמנו לפני כמה שנים, הפכה להיות מלכודת עבור רוכשים שפתאום צריכים להעמיד 80% מערך הבית. הם חשבו שהם יצליחו תוך כדי למכור את הדירה לצד שלישי, ראו שאי אפשר, ועכשיו הם תקועים עם הפרות של חוזים. לפעמים המבצע הכי מפתה זה לעצור, לבדוק ולשאול למי זה באמת משתלם.